בדעתו ובאשתו, עכשיו אתה יכול לצאת, אם הוא לא מתאים לישיבה, כל מקום אני אגיד לך דבר אחד, אנא לדעת את זה, לא כמו שהעולם החרדי אומר. העולם החרדי מתייחס לעבודה, למלאכה, כאילו עבודה זרה. פשוט נבלת, אומר מסילת ישרים בביתה, פשוט נבלת בשוקה, ואת אומר דבר הרבני. פשוט נבלת בשוקה, מה היו עושים פעם? לוקחים בהמה, מתה, סוס, חמור, מת. מה הוא עושה? מוצאים ממנו את הבשר, את העור הזה, לא הרי מסריח, בשוק עושה את זה, לא בחוץ. לא, אבל דבר בזוד. פשוט בבית אהוב את המלאכה כתורו, בשמת הרבון. אלא מה? זה אני מוכרח לומר. לדעת את הדבר הזה. צניעות, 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 זה יסוד היסודות. מוטב לקחת קופסת מלפפון ריקה ולקבץ נדבות ברחובות מאשר לעבוד במקום שיש בעיה של ניסיון עם נשים. אם אדם לא עובד מקום שאין ביטחון שלו יקשה, אלא הוא עלול להיקשה, הוא יכול להעמיד לעצמו שואה. אני יודע, זה לא סוף העולם, ולא רק האדם עצמו, גם אשתו. כל אברך שאשתו עובדת איזה משרד שם וכאן, ילך באותו מקום ויבדוק מה נעשה שם. אני אולי אסיים בעניין של תשובה במה שהתחלנו. אנחנו אומרים, ברוך אתה השם הרוצה בתשובה. מה הכוונה הרוצה בתשובה? מה גודל הדבר הזה שהקדוש ברוך הוא רוצה בתשובה? הגמרא בסנהדרין אומרת, דף ק"ג, כתוב אצל מנשה, היה שם תהודה, נאמר עליו, וישמע אליו ויחתר לו. אני מדייק, אני משתדל לדבר בלשון נקייה. אתם יודעים מה מנשה עשה? נחתית בני ישראל. מה? נחתית בני ישראל בעבודה זרה. לא רק את זה. הוא כופל מעשה נורא. הרג, שחר, את כל הנביאים. יש דברים שאתם יודעים. בגמרא כתוב, אני לא יכול... אני לא רציתי להגיד. דברים חמורים. כהנה וכהנה. נאמר עליו, וישמע אליו הקדוש ברוך הוא, שחזר בתשובה, ויחתר לו, ויחתר. מחתרת. זאת אומרת, הגמרא היה צריך לומר, ויעתר לו. איפה כתוב? יעתר לו יצחק. מלמד שעשה לו הקדוש ברוך הוא, כי אם מחתרת ברקיע. מה, אתם יודעים מה זה מחתרת? גנב, איך עושים? הגנבים, הגנבים, יש להם צווארון לבן, ענווה יפה, והכל סודר בקלות. פעם הגנב מסכן, כשהיה רוצה לגנוב, היה רואה איזה קיר, עושה חפירה בקיר, ונכנס דרכה וגובל. מה זה הדבר הזה? כלומר, גניבה הכי שלילה. כביכול, להבדיל, להבדיל, כביכול. הקדוש ברוך הוא עשה מחתרת ברקיעה, כדי לקבל את התשובה, את התשובה של נשיא. מדוע? מפני מידת הדין, שכתרגעה עלה ואמרה, ריבונו של עולם, מה שנאמר עליו, אתה מקבל אותו בתשובה? על פי מה מידת הדין פסקה את זה? אם ידוע לכם. למה מידת הדין כתרגעה? רוצה לצעוד לחשובה. יש רמב״ם, רמב״ם אומר מחוד תשובה, כשאדם עובר עבר כמו פרעה, עבר עבירות קשות ומרות, הקדוש ברוך הוא מאמין בתשובה. מדוע? כיוון שהוא חטא הרבה מאוד, הדין, הדת, ההגינות אומרת, תעניש אותו. מנשה, קודם לא רוצה את זה. עשה המחתרת כביכול פחד ממידת הדין, הבורא, פחד ממידת הדין, כדי לקבל אותו בתשובה. ויחדו וקיבל אותו בתשובה.
זה מה שאנחנו אומרים, ברוך אתה השם, הרוצה בתשובה, זה הרצון. עד כדי כך הבורא רוצה מאיתנו תשובה. אנחנו אומרים עוד, והשיבן אבינו אותנו קדמה. עזירנו בתשובה שלמה לפניך. תשובה שלמה לפניך. שלמה, אני מבין. מה זה שלמה? כלומר, באמת חזר בתשובה, אבל לפניך, ודאי לפניך. למי אנחנו מתפללים? מה זה לפניך? אומר רבינו הנה גירונדי עליו השלום, יש אדם שחזר בתשובה והקדוש ברוך הוא אומר, אני מקבל אותך בתשובה, לא יענש בגין אדם למשל, וגן עדן הילו זיו השכינה, אבל מה? אני לא רוצה לראות את פניך. לא, זיו השכינה זה דרגה גבוהה בעונג בעולם העליון, זיו השכינה. אומר הכל בלי אדם הזה, לא רוצה את פניך. לכן כאן אנחנו אומרים, ראש לעולם, אחזירנו בתשובה שלמה לפניך, שנהיה לפניך, לא תדחי אותנו. התשובה כל קדמות, היא רצון שהכל יחון אותנו, להתקרב בדור תפרח, אנא תיתנו גם לאחרים, מי שרוצה חסד גדול, רחמים השתחנו בו, לתת לאחרים. כל אחד מאיתנו כאן יתפוס באיזה צורה שהיא, בביתו, בבית כנסת, מה שיהיה. כך ציבור, שתיים, שלוש, ארבע, לנבית אותם תורה אל השמיים. זו מצווה גדולה לסכום הזה.